אורנה חביב, יופי של הבלנצה קיבל. אנחנו מחפשים מישהי עם ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. הנה, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, הוא נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא הורדה לי מהידיים. בואי לאמא. ידיים חמה, שערית. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שכחתי, מאמי, שכחתי, סליחה. אני אדבר בזמן רגע, רגע. אוקיי, אז נדבר מרחב, בסדר? מה, אין לו חיים? מיכאל ליליביץ'. תראה להם עד שבת. אבל אני אעשה שמכה שתרים אותה. ג'סי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית? את קולטת? אוי. תליק תאור, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? את יודעת, אני מאוד השתדלתי לפרגן לך על הקריירה שלך, והנסיעה לחו"ל, די, תתעוררי. נו! אורנה, נכת. מי שירצה, יסיק אותה.